שלום רב לכם, אנחנו רופאים בעם, התוכנית שלנו עבורכם בענייני בריאות טובה ורפואה. היום נקדיש את כל התוכנית לענייני הריון, אבל לפני הכל בואו נתחיל עם כמה עובדות. מתוך נתונים שאספנו עולה שבשנה החולפת ילדו יותר מ-160,000 נשים. אישה בישראל צפויה ללדת כ3 ילדים במהלך חייה, נתון שהוא גבוה מממוצע במדינות המערב. רוב הלידות במדינת ישראל מתקיימות בין הגילאים 25 עד 34. הגיל האופטימלי להיריון מבחינת בריאות הגוף, איכות הביציות והסיכון לתסמונת דאון הוא בין 20 ל-24. הגיל הממוצע של נשים בישראל ללדת את ילדן הראשון הוא 27 וחודשיים. בתוך 20 שנה עלו אחוז היולדות ללא פרטנר אחרי גיל 40 מ-4.5% ל-14%. היולדת המבוגרת ביותר בישראל הייתה בת 64 והצעירה ביותר בת פחות מ-15. כ-900 תינוקות בממוצע בשנה לא שורדים את הלידה ונולדים ללא רוח חיים. בארץ בין 100,000 ל-140,000 נשים נמצאות בטיפולי פוריות. כ-70% מההריונות בהפריה חוץ גופית מושגים עד הטיפול הרביעי, וכ10% מכל הנולדים נולדים פגים. נשים רבות סובלות במהלך ההריון מתופעות לוואי מגוונות, בחילות, צרבות, בצקות ועוד. זה לא מפריע להן להגדיר את ההריון כאחת החוויות המשמעותיות בחייהן. ואני איתן. הנה מתחילים. שלום לפאנל המקצועי של 4 המומחים שלנו, שמלווה אותנו לאורך כל התוכניות. דוקטור רון עזריה, מומחה לכירורגיה פלסטית ואסתטיקה. בוקר טוב. דוקטור אלי גבע, גינקולוג, מומחה לפוריות והפריה חוץ גופית. שלום רב. שלום. דוקטור יוסף דיין, מומחה ברפואה פנימית ומשלב שיטות טיפול משלימות. בוקר טוב. ודוקטור ברנר דהן, רופא שיניים ומומחה לרפואת חניכיים. בוקר טוב. דוקטור אלי גבע, מתחילה איתך. כמומחה לפריון, מה המסר העיקרי שלך לצופים שלנו בענייני כניסה להיריון? קודם כל, או ראשית, כדאי לפנות לייעוץ טרום הריוני. הייעוץ הזה חייב לכלול בדיקות גנטיות, שמבוססות על העדה שממנה באים שני בני הזוג. בנוסף, ישנן בדיקות סרולוגיות, כלומר בדיקות ויראליות שאנחנו צריכים לבדוק, האם האישה צריכה חיסון לאבעבועות, לאדמת, כי אלה מחלות שיכולות לגרום הן למומים והן להפסקת הריון. כדאי לעשות ספירת דם, לראות שאין לנו אנמיה, בדיקת סוכר, שאין לנו הפרעה מטאבולית. הדבר החשוב הוא לזהות האם יש בעיית פוריות כבר בשלב המוקדם. זה יכול להתבסס על מחזור לא סדיר, זה יכול להתבסס על ניתוחים של בטן, של שחלות של האישה. אם לגבר יש היסטוריה של אשכים תמירים, של טראומה לאשכים, משהו משפחתי, זה יכול להצביע על בעייתיות. צריך לזכור שזה גם מותנה בעיקר בגיל האישה. פוריות היא פונקציה של גיל. אין מבחינת דלדול מספר הביציות בשחלה, ואין מבחינת ההזדקנות שלהם. ולכן היחס שלנו כרופאים הוא בהתאם לגיל בני הזוג. דיברת על בדיקות מוקדמות, להתחיל לבדוק מוקדם. מתי זה מוקדם? ומתי להתחיל לבדוק אם יש לנו חשש לבעיה? גם כשאין בעיה, כדאי לפנות 3-4 חודשים לרופא. כמו שאמרתי, זה לבצע את הבדיקות שאנחנו נדרשים, לפי המלצות משרד הבריאות והאיגוד הגניקולוגי, לקחת חומצה פולית שהזמן המינימלי הוא 3 חודשים, אבל זוג שיש לו אפריורית בעיה, שהיא ידועה, מחזור לא סדיר, וסתות, כאבי מחזור קשים, השמנה קיצונית, ניתוחי שחלות, מחלה שידועה כמו אנדומטריוזיס, כדאי לפנות כבר בשלב המוקדם, כי לזוג הזה צפויה בעיה וקושי להירות. היום, בניגוד למציאות לפני כמה שנים, אישה יכולה להקפיא ביציות שאינן מופרות. מה עמדתך בנושא הזה? את מתפרצת לדלת פתוחה. מצוין. הנה איתה. אני חושב שהרמתי את הכפפה הזאת בשלב מאוד מוקדם שלה. אני חושב שבדיוק כמו שאישה לוקחת גלולות ומחליטה מתי לא להיכנס להיריון, ועל ידי מי לא להיכנס להיריון, יש לה את היכולת באמצע החיים להשלים קריירה, להגיע לעצמאות כלכלית, לבחור את בן הזוג הראוי, להקפיא את הביציות שלה בגיל צעיר, לבוא לממש אותם. היום... שלא תצילי מרצפת פנים. יואל גבע, לא מתפשרים. ביואל גבע לא מתפשרים. לא על חומרי לימוד, לא על היחס האישי, ובעיקר לא על המורים. רוצים לדעת למה?
כנסו. יכולת באמצע החיים להשלים קריירה, להגיע לעצמאות כלכלית, לבחור את בן הזוג הראוי, להקפיא את הביציות שלה בגיל צעיר, לבוא לממש אותם. היום אם מסתכלים רק באזור תל אביב, מעל שלא ישמע אוכלוסייה במערכת נישואים שנייה או זוגיות שנייה. יש לה את האפשרות לבוא גם בגיל 42, 43, לקחת את הביציות שלה מהמקפיא, להפשיר אותם להרות, סיכוייה להפלות הרבה יותר קטנים, לא תצטרך לעבור מי שפיר, וסיכוייה להגיע לחדר לידה עם ולד חי, הם הרבה יותר גבוהים. תודה רבה. דוקטור ברנר דהן, קיים קשר בין בריאות השיניים והחניכיים להיריון, נכון? חד משמעית. קודם כל נתחיל בתחום שבו אני עוסק. 50% מנשים בהיריון סובלות מדלקות בחניכיים. בשלבים או בדרגות שונות כמובן, אבל 50%. דעה, זמון, דעה בציבור על כך שההיריון הוא הגורם לדלקות בחניכיים. חס וחלילה. ההיריון מפריז את דלקות בחניכיים קיימות. זה הקשר הישיר. יחד עם זה, אנחנו יודעים, כתוצאה מהפעילות ההורמונים והרחבת כלי הדם ופרוסטגלנדינים, שכל זה גורם לתופעות חריפות בחניכיים. עכשיו, אנחנו יודעים שהקשר הוא גם דו-כיווני, מכיוון שגם דלקות בחניכיים, מתקדמות או בשלבים אחרים, עלולות להשפיע על ההיריון, כלומר, שתי תופעות. קודם כל, לידה מוקדמת, לפני השבוע 37. ודבר שני, ילודה במשקל נמוך, מתחת ל-2.4 קילו. זאת אומרת, הקשר הוא דו-כיווני. אני הולך יותר רחוק ואני אומר שהסיכונים לסיבוכים שדיברתי עליהם כרגע, הם פי 4 עד 10 יותר גדולים אצל אנשים שבהם הובחנה מחלת חניכיים. פשוט אני מדבר על מספרים כי הם גבוהים. 84% מנשים שעברו טיפול בחניכיים מתאים במהלך ההיריון מקטינות בצורה משמעותית את כל הסיבוכים. זאת אומרת, קשר מאוד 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 ישיר מבחינת העובדות. המלצות, בשתי מילים. בהחלט. המלצות. קודם כל, כמו שאמר אלי, תכנון. אישה שצריכה, הוא רוצה להיכנס להיריון, וצריכה לתכנן בדיקה אצל רופא שיניים כמובן, אבל גם אצל מומחה למחלות חניכיים, כדי לראות אם היא פשוט סובלת מאותה מחלה. במידה וכן, לטפל בכל הדברים שיש לעשות לפני. במידה ולא, הובחנה מחלה, והיא כבר התחילה את ההיריון, יש דברים שניתן לעשות בשלושת החודשים הראשונים, דברים שמתרכזים בין החודש השלישי-רביעי לשביעי, וכמובן להמתין עם הדברים הדחופים לאחר ההיריון. לא לשכוח תקופת ההנקה שהיא פרובלמטית, מכיוון שאנחנו מייחסים להנקה תקופה נוספת להיריון, מכיוון שאותה אישה שרק ילדה לא מזמן לא יכולה להתפנות לטיפולים, עדיין פעילות הורמונלית מאוד גדולה, ולכן גם זהירות איתה. לא, זאת אומרת, הדגש הוא, כמו שאמר אלי, אני חוזר על זה, התכנון מראש. אישה שמעוניינת להיכנס להיריון, רצוי שהיא תבצע את כל הבדיקות המקדימות ואת הטיפולים המקדימים. תודה רבה. בבקשה. דוקטור יוסף דיין. עכשיו אני. עכשיו אתה. באילו טיפולים מתחום הרפואה המשלימה יכולה האישה להיעזר במהלך הריון? זו שאלה טובה, ואני שמח ששאלת אותה. אהבה. ככלל, כרופא פנימי וגם כרופא שמטפל בטכניקות משלימות, אני מעדיף בשליש הראשון של ההיריון לתת כמה שפחות. שליש ראשון של ההיריון זה השליש שבו התינוק מתהווה. זה שליש שבו ההשפעה של כל מיני תכשירים, ואני מדגיש גם צמחי מרפא, וגם הומאופתיה, וגם רפלקסולוגיה, וגם רפואה סינית, ההשפעה שלהם יכולה להיות מאוד מאוד לא תקינה, ואני מדבר על השליש הראשון של ההיריון. בשני השלישים האחרים, למעשה בסיום השליש הראשון, התינוק כבר קיים. אני צודק? בהחלט. יפה. משלב זה ואילך התינוק גדל. התינוק, המומים כבר לא נוצרו, אם הם היו נוצרים. עכשיו זה השלב שבאיזשהו מקום התינוק אמור לגדול. כאן אפשר להשתמש. למעשה כמעט בכל תחום של רפואה משלימה אפשר להשתמש. אבל, ופה האבל הגדול,
מאחר ולצערי, ואני אומר את זה בצער רב, ואני אדגיש את זה בתוכניות הבאות, אין מדיניות בנושא של רפואה משלימה, אין שום גוף שנמצא תחת ביקורת זו או אחרת, כל אלה שרוצים ללמוד רפואה משלימה צריכים רק דבר אחד, וזה מספיק כסף, כי כל בתי הספר מקבלים אותך אם יש לך כסף, אין סילבוס, אין בחינות מסודרות, ואני אומר את זה באחריות מלאה. חלק גדול מהם, מאלה שאנשים שמצהירים שהם מטפלים משלימים, אני לא יודע מי הם בכלל. זאת אומרת, אותם אנשים שהולכים להיעזר בהם, וזה לא בדיוק הנושא, אבל כאן המקום להכניס את זה, צריכים להיזהר מאוד מי הבן אדם, מה הוא למד. תפיסת העולם שלי אומרת מאוד פשוט, קודם כל תלך לרופא. חלק גדול מהרופאים ולצערי, ולשמחתי מספרם הולך ופוחת, לא מתנגדים לרפואה משלימה. פעם זה היה טאבו. אני עוסק בזה כבר כמעט 20 שנה, זה היה מוקצה מבחינת מיאוס כל הנושא. היום הרבה רופאים מוכנים, אבל קודם לך לרופא. אם הרופא אישר לך, לך למטפל, עדיף מטפל שנמצא במסגרת של רופא. עכשיו, אני רוצה לדבר על השלב שלפני הכניסה להיריון. קודם כל, בהיריון, אותם נשים שלא נכנסות ספונטנית להיריון ומגיעים לגינקולוג או לרופא פריון, אני רואה לפעמים מקרים ואני המום, אישה ששוקלת 100 קילו במקום 65 והרופא פריון נותן לה עוד זריקת פרגונל ועוד זריקת פרגונל. האישה הזאת כשהיא תיכנס להיריון היא כבר תהיה בעודף משקל של 25-30 קילו. ייתכן מאוד שחלק מהסיבה שהיא לא נכנסת להיריון זה השמנת היתר שלה. ואין ספק שכל הטיפולים שהתקבל בדרך עד לכניסתה להיריון, כשהיא תיכנס להיריון היא כבר תהיה במשקל של 100-110 קילו, בסבירות גבוהה יתפתח יתר לחץ דם, בסבירות גבוהה יתפתח סכרת, ובסיכוי לא גדול היא תהפוך להיריון רב סיכון ותצטרך שמירת הריון. כלומר, אני חושב שכאן צריכה להיות איזושהי מדיניות של אותם רופאים גינקולוגים מטפלים להגיד לגברת, גברת, עד שלא תרדי 15-20 קילו במשקל, אני לא מטפל בך. ואם הוא יאמר לה את זה, והיא תהיה חכמה ותשמע בקולו ולא תרוץ לרופא אחר, ויהיו כאלה שכן יטפלו בה וכן ייתנו לה פרגונל וכן ייתנו לה חוריגון, היא הרוויחה, כי יש לה מוטיבציה לרדת במשקל, היא תרד. גם מהלך ההיריון, גבירותיי ורבותיי, הריון זה לא מחלה. זאת אומרת, בהיריון לא צריך לאכול כדי, זאת אומרת, באיזשהו מקום לעלות במשקל. ישנה הגדרה מדויקת כמה צריך לעלות במשקל. בהיריון צריך לשתות הרבה, בהיריון צריך ללכת ברגל, בהיריון צריך לדאוג לשמור על לא עלייה מוגזמת במשקל. בהיריון צריך לדאוג ליציאות מסודרות, וזאת אחת הבעיות הקשות שתוקפות נשים בהיריון, וחלק מהגינקולוגים לא יודעים איך לטפל בזה. נשים רבות במהלך ההיריון סובלים מכל מיני בעיות מכפות רגליים, וכתוצאה מכך הם לא הולכים לנסות לטפל בהם. ישנה שיטה של גלי הלם שמטפלת בדורבן, שהיא שיטה מצוינת. הריון לא מחלה. צריך להסתכל על כל מה שקורה מסביב, ואז ההיריון עובר בקלי קלות. תודה רבה, דוקטור דיין. בבקשה. דוקטור רון עזריה. כן. מה העניינים? בסדר גמור. לאיזה שינויים פיזיים בגוף אישה יכולה לצפות בהיריון? איפה לא ומה לא? ספר לי. כאילו שאת לא יודעת. אני עוד פעם אומר, מה לא? זה יכול להתחיל, אם זה בתחום שלי, אז ישר יגידו לי חזה ובטן ופיזור השומן בגוף שמשתנה. זה נכון, כולם יודעים, החזה משתנה בהיריון, ובטח הוא ישתנה אחרי הלידה, הוא ישתנה בזמן הנקה, וככל שהנקה תתארך, השינויים ימשיכו ויחולו. זה יכול להיות החל מצבע העטרות, הפטמות, הגובה של השדיים, המלאות של השדיים, וכך הלאה. אז אנחנו גם יודעים על הבטן, אנחנו יודעים שהבטן משתנה כתוצאה מהריונות, הבטן יכולה לראות שונה ואחרת, והצורה שבה השרירים מפוזרים בגוף, הנה תמונה של בטן, של דיאגרמה של בטן בהיריון, ממש שרירים המזקפים של הבטן פשוט מתרחקים אחד מהשני. החלל התוך בטני גדל, ולכן אנחנו קצת משנים בכלל את היציבה, את הצורה, הכל. ואז שהבטן מתרוקנת כמו בלון מנופח, רוב הפעמים, וזה בדרך כלל אצל רוב אנשים, העודף של האור, העודף ששוכב לנו על הבטן התחתונה, הוא עודף שיהיה מאוד מאוד קשה להיפטר ממנו.
ואז אנחנו יכולים גם לדבר על איך אנחנו מגיעים לבטן שטוחה, ומה אנחנו עושים כדי להגיע לבטן שטוחה, ומתי לעשות ניתוח. כמו התמונה הזאת, היא בטן שהיא מאוד אופיינית לפני, אתם רואים כמה השרירים רחוקים אחד מהשני, טבור רחב, גוף אחר, ואז עושים ניתוח, כולם מכירים ושמעו על מתיחת בטן, ואז אנחנו מקבלים תוצאה כזאת. אז מתי לבצע את זה? בזמן הפריון, כשאני עדיין רוצה עוד ילדים, לעצור, לעשות? באמת פה זו התלבטות מאוד מאוד גדולה, והשאלה היא שאלה מאוד טובה. לגבי הצורה של האור, סימני מתיחה, הופעה של סימני מתיחה, האור היבש, האור עם הפיגמנטציה, השינויים פיגמנטריים שקורים לנו בגוף, הסיעור, יש יותר, יש פחות, אמרו פה שיניים, אמרו, הכל בתחום האסתטיקה, בכלל, מיניות של האישה. הכל משתנה. הכל משתנה. איך אני תופסת את עצמי, איך בן זוגי או החברה שלי מסתכלת עליי, האם אני אוהבת את המראה שלי, האם הוא מושך, האם הוא טוב, האם הוא נכון. זה גם שאלה שאנחנו מנסים לענות, ואז מגיע השלב של אחרי. ופה זה שלב שאני קצת יותר מעורב. זאת אומרת, בזמן הריון אני לא מתעסק עם נשים שהן הרות, אין בכלל מה, אני לא יכול להציע שום דבר, ואני גם לא אתיימר לעשות את זה, אבל באמת אחרי לידה, כן, אז אני פוגש נשים. יהיו כאלה שיבואו מיד אחרי הלידה, תוך כמה חודשים, יתייצבו, תראה מה קרה לי, שים לב. אוקיי, מהר, מתי אני יכולה לתקן את זה? רצוי שזה יהיה מחר. אז התזמון של הטיפול הוא מאוד מאוד חשוב. האם אנחנו לא ממהרים מדי? האם השינויים עדיין קורים? ואתם יודעים לא פחות ממני ששינויים בגוף אחרי לידה הם שינויים שמתמשכים לאורך זמן ולא קצר. ואז השאלה נשאלת גם מתי לתזמן, אחרי שאנחנו מתזמנים, גם איך לבצע את הניתוח ומה לעשות כדי להחזיר עטרה ליושנה. תרתי משמע, ויש כאן משוואה מאוד מאוד מורכבת. כן, העטרה. תודה רבה לך. לא עבור כולן הריון הוא חוויה חיובית. כיום, עם הפתיחות בנושאים הקשורים לנפש, הפך נושא הדיכאון אחרי לידה למדובר ומוכר. מה שעוד לא מדובר עם התהליכים הנפשיים שחלק מהנשים ההרות חוות. תחושות של עצב, מועקה, חוסר הנאה, אי שקט. לירון גור שטיימן נכנסה להיריון עם ביתה רומי במכוון ומתוך אהבה. היא לא ציפתה לכך שהתקופת ההיריון ואחר כך הלידה יהיו חוויות לא פשוטות. שלום לך לירון. היי, בוקר טוב. מה שלומך? בסדר, תודה. ספרי לי קצת על ההיריון. טוב, אז ההיריון, כמו שאמרת, באמת היה מכוון ומאוד רצינו בו, אבל הוא לא היה פשוט עבורי. כמו שחבריי כאן דיברו על שינויים פיזיים רבים, אז באמת לא הייתי מוכנה אליהם, וגם אף אחד לא מכין אותך לכל השינויים האלה. אני חושבת שיש משהו מאוד חשוב בתוכנית הזו שאתם עושים פה הבוקר, כי אני בתור בחורה צעירה שנכנסתי להיריון, לא היה לי מושג שהכל הולך להשתנות. ואפילו ברמה שהייתי הולכת לישון והיה זז לי דבר כזה מוזר בבטן. זה מתחיל... הכל משתנה. למרות הספרים, יש הרבה ספרים שאשתי לפני השינה הייתה יושבת וקוראת. זה בגלל שלא לימדו אותה בבית ספר. חזרנו לאותה נקודה, נכון? אני חושבת שאף אחד לא באמת יכול ללמד אותך מה אתה הולך לעבור, בטח ובטח לא ספרים. זו חוויה מאוד אינדיבידואלית, גם לא כולם חוות את זה באותה צורה. זאת אומרת, אני יכולה להגיד שהרבה פעמים מתאמנות שאני מדברת איתן אומרות לי שהן מאוד נהנות מההיריון מצד אחד, אבל מצד שני יש גם הרבה קשיים שזה לא נהוג לדבר עליהם. זאת אומרת, מה פתאום? אני אגיד שאני לא נהנית בהיריון שלי, הרי כל החיים מלמדים אותנו שאנחנו צריכות להיכנס להיריון, וזו המהות שלנו. וזה הולך להיות כיף. לא נהנות ממה? את יכולה לתת לי דוגמה אולי לאנשים? כמו שאמרתי, מזה שאני לא ישנה, שכל פעם שאני נכנסת למיטה, הדבר הקטן הזה מתחיל לבעוט לי בבטן. מה עוד? למשל, זה שכל הגוף משתנה, כמו שאתה ממש דיברת. זאת אומרת, אפילו ברמה שפתאום האגן מתרחב, הגב כואב, אני כבר לא יכולה לשבת, אני כבר לא יכולה ללכת כמו שאני רוצה. דברים קטנים, אני אפילו לא יכולה להסתכל על אצבעות הרגליים שלי, כי אני לא רואה אותם. לירון, מה את זוכרת מהימים הראשונים? של אחרי הלידה. כן. טוב, אז החוויה שלי אחרי הלידה הייתה מאוד לא פשוטה. אני אמנם לא חוויתי דיכאון קליני כשמו הרפואי, אבל אני חזרתי הביתה עם רומי, שהייתה נהדרת ומקסימה, ולא בדיוק החוויה שציפיתי לה, כי ציפיתי שרומי תישן ותהנה ותהיה נחמדה ותחייך, אבל זה לא קרה. והכל כאב, והכל נוזל, ובעלי חזר לעבודה כבר אחרי כמה ימים, ונותרתי לבד עם יצור צועק ועצבני וכועס. ומה עושים? כן.
מצאתי את עצמי מאוד לבד, הרבה דילמות, הרבה רגשות אשמה, הרבה דילמות אפילו ביחס לקריירה, כן לחזור, לא לחזור, אני עצמאית, מה עושים? איך את התמודדת עם כל העומס הזה? סליחה, אחר כך. קודם כל היה לי מאוד מאוד מאתגר, זאת אומרת, תקופה מאוד לא פשוטה. בעיקר הרבה לשתף, חיפשתי מאוד אנשים מקצועיים בתחום שאפשר לשתף ולדבר, ולצערי לא ממש מצאתי. וזה מה שהביא אותי למקום שלי היום. היום אני מאמנת ויד מכוונת לאימהות אחרי לידה, בכל התחומים של הקריירה, של רגשות האשמה, של דימוי הגוף שמשתנה, דילמות מאוד לא פשוטות, אפילו ברמה של הזוגיות. זאת אומרת, כבר זה לא רק אני ואתה, יש עוד מישהו בבית שצריך את מלוא תשומת הלב שלנו. דוקטור גבע, רצית לשאול משהו? כן, אני רציתי לשאול את לירון שאלה מאוד חשובה שהתחילה למעשה בעצם מההיריון שלה. איפה היה המקום של רופא הנשים? מי ליווה אותך? אז אני רוצה להגיד לך שזו חוויה מאוד עצובה עבורי גם. זה לא מצחיק, זה באמת משהו מאוד... אני את רופא הנשים שלי פגשתי כמו שבדיוק צריך by the book, מתי שהנחו אותי בטיפת חלב, וגם בחדר הלידה נפגשנו, והוא אפילו לא זיהה אותי. וזה ככה המסר שלי. היום אני יודעת שבעתיד ואני אתכנן משהו נוסף, אז אני כן אפנה למישהו שבאמת אכפת לו, שבאמת שם, שילווה אותי, שאם בטעות הוא יפגוש אותי בחדר הלידה או לא בטעות, אז הוא יזהה אותי וידע את כל סיפור ההיריון שלי. אני חושב שזו דוגמה מאוד מאוד עצובה, בסך הכל למערכת הבריאות, שכולנו משתייכים אליה, ואני חושב שלירון זה איזשהו ביטוי לא יוצא דופן, כשלרופא יש 10 דקות למטופלת, והוא צריך לראות את הבדיקות שלה, לבדוק אותה, לראות את תוצאות האולטרסאונד, דברים נוספים במידה וההיריון הוא בסיכון גבוה, ולזכור אחר כך מי הפציינטית שישבה מולו. לירון, מה המסר שלך היום לאמהות צעירות ולאמהות שבדרך? אז קודם כל, המסר שלי זה שאתם לא לבד. תמיד אפשר לפנות לעזרה, אם זה מקצועית ואם זה חברית, ובאמת לצאת מהבית. יש הרבה חוגי תינוקות, יש הרבה מפגשי אימהות שמדברים על הדברים. אל תישארו לבד עם כל הג'יפה. תשתפו, תשתפו, תשתפו. וכמובן, אני מזמינה אותם לפנות אליי. לירון גור שטייגמן, תודה רבה לך, יקירה. תודה ששיתפת אותנו. הצלחה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ומיד אחריה נדבר על בדיקת מי השפיר הפולשנית. האם יש תחליף? נדון גם אם כהורים צריכה להיות לנו האופציה לבחור או לדעת את מין הילוד. פרסומות וחוזרים. שלום לכם, אנחנו רופאים בעם, ממשיכים הנושא המרכזי שלנו להיום, הריון. ועכשיו בדיקת מי שפיר. בדיקת מי שפיר היא הליך רפואי לצורך אבחון של מומים במהלך הריון. זוהי בדיקה מאוד אמינה, אך עם סיכונים, ובארץ היא מומלצת וניתנת בחינם לנשים אחרי גיל 35, ועל פי צורך שעולה אחרי ייעוץ רפואי. שלום דוקטור רמי מושונוב, מנהל תחום גינקולוגיה באסותא מרכזים רפואיים. שלום רב. הרבה יותר נשים מאלה שזכאיות לבדיקת מי שפיר הולכות ועושות בדיקה כזאת. האם זה רק בישראל? קודם כל, אני רוצה לחזור למשפט הפתיחה שלך, שאומר שנשים מגיל 35 מומלץ לעשות דיקור מי שפיר. זה לא נכון. הייתכן שטעיתי? זה חלק מהמיתוסים שקיימים גם באוכלוסייה הכללית וגם בממסד הרפואי. אוקיי, אז בוא תתקן. ההמלצה לעשות דיקור מי שפיר אינה מסתמכת על גיל האישה בלבד כפרמטר יחיד שעליו צריך להסתמך. אנחנו לוקחים בחשבון את בדיקות הסקר, וזה בדיוק מהשאלה האחרונה שלך, מה הסיכון בבדיקה. מאחר ובדיקת מי שפיר זו בדיקה שיש בה סיכון להפלה, והסיכון הזה עומד בין 1 ל-200 עד 1 ל-400, אנחנו אומרים על ממוצע של 300, הרי שמן הראוי לנסות להימנע מהבדיקה הזאת, אם אפשר. אם אפשר. הבדיקה היא מצוינת, הבדיקה נותנת המון אינפורמציה, מאוד אמינה, מאוד מדויקת, אבל מאחר וקיים הסיכון, הרי שמן הראוי לבדוק ולראות האם אפשר או צריך להימנע ממנו. לצורך זה פיתחו את כל בדיקות הסקר למיניהם. בדיקות הסקר בטרימסטר הראשון, שזה שקיפות עורפית פלוס בדיקה ביוכימית. הבדיקה בטרימסטר השני, בשליש השני של ההיריון. וכל הבדיקות האלה נותנות לנו אינפורמציה לגבי ההסתברות של העובר בהיריון שבו אנחנו מדברים, לסבול מתסמונת דאון.
אני רוצה לשאול אותך, ברשותך, דוקטור מושונוב. כן, בבקשה. לגבי בדיקות הסקר, מה אנחנו עושים עם הריון מרובה עוברים, שכפי שאתה יודע, כתוצאה מטיפולי הפוריות, שיעורן עולה בארץ בצורה דרמטית, בהחלט. ובדיקות הסקר מאוד מגבילות אותנו. בהחלט, ולכן קיימת גם ההנחיה, וזה המקרה היחידי אגב, שבו יש זכאות לאישה לבצע את הבדיקה על חשבון המדינה, וזו בדיקת השקיפות העורפית, שזו בדיקה שבודקת כל עובר בפני עצמו, נותנת אינפורמציה די מדויקת לגבי כל עובר בפני אבל עצמו. זה עדיין בדיקה סטטיסטית. זה נכון, אבל גם הסיכון להפלה הוא סטטיסטי, ואתה צריך תמיד לשקול אחד מול השני. אוי, ויכוח בין גינקולוגים. אז מה תמליץ כמה לאישה בת 34 עם הריון תאומים או 35 שבדיקת שקיפות עורפית תקינה? ממליצה לא לעשות דיקור מי שפיר. אישה בהיריון בגיל 34, 5 או 6, שהשקיפות העורפית שלה מראה סיכון נמוך, והגדרה של סיכון נמוך היא 1 ל-1000 או עד 1,500, אין שום סיבה שתחשף לסיכון להפלה. דוקטור גבע, מה זה הבדיקות סקר שאתה מדבר עליהן? שאנחנו מדברים שאתם, עליהם. כן. המדינה מדברת עליהם, האיגוד הגינקולוגי מדבר עליהם. העולם כולו מדבר עליהם, העולם הגינקולוגי. בהחלט לא אנחנו קובעים את המדיניות. הם למעשה, אם אנחנו ניקח מסננת ונשפוך את הכל פנימה, אנחנו נציף את אותם מקרים שבהם הם בסיכון יתר, סטטיסטי, לתקלה. במקרה הזה זה תסמונת דאון, אוקיי? בדיקה שנקבעת על פרמטרים שונים, גיל האישה, שקיפות עורף, בדיקת עורף של העובר, בדיקת דם של חלבונים שמופרשים מהשליה, וזה נותן לנו איזשהו סטטיסטי. אם אתה בערך סטטיסטי גדול יותר בהשוואה לגיל שלך, אתה נדרש להגיע לדוקטור מושונוב לעשות את בדיקת מי השפיר. הפרמטר קודם כל הוא 1 ל-380. זאת אומרת, הקביעה היא קביעה רפואית שבמידה והסיכון המשוקלל של גיל האישה והבדיקה שנבדקה, הוא עולה על 1 ל-380, מומלץ מבחינה רפואית לבצע דיקור מי שפיר, שהרי אז אנחנו משווים סיכונים. שגם זה ערך ישן. 1 ל-380 זה הערך... הערך... על פי גיל 35. לא. הערך של 1 ל-380 הוא ערך בינלאומי, שקובע שבערך כזה אני אעשה בערך 5% דיקורים מיותרים. הוא שווה ערך פחות או יותר לאישה בגיל 35. בערך. ועדיין, נשים שיש להן בטח ערך נמוך מעבר לזה, עדיין הולכות לעשות. תשאל את דוקטור מושונוב, האם שיעור תסמונות אדם במדינת ישראל, כאלה אחרי כל כך הרבה דיקורים, ירד. הוא יגיע עד לך שאפילו לא ירד באחוז אחד במשך 20 שנה. יותר מזה, מה אחוז בדיקת מי שפיר בארץ לעומת מדינות אחרות במערב? זה אני יכול לתת לך את האינפורמציה נורא פשוטה. במדינות העולם המערבי, הנאור, דיקורי מי שפיר נעשים ב5 עד 6% מההריונות. במדינת ישראל זה 25%. ולא ירדו, לא הורדנו את שיעור תסמונות הדאון באחוז אחד. כולנו מצלחים. אתם יודעים למה? אני אספר סיפור. אני לקחתי את קלתי לרופא גינקולוג מומחה, לא אומר את שמו. הבחורה בת 32. כל הסקר היה תקין לגמרי. בדלת, הלכנו לעשות סקירת מערכות. בדלת הפרופסור אמר לי, תזמין כבר תור למי שפיר. אמרתי לו, למה? אתה עשית את הבדיקה? הוא אומר לו, הנטייה שלי לעשות ולהרוויח 2,000 שקל מהבדיקה. זה תעשייה. אני רוצה רגע להחזיר את הדיון. אתה מבין את המילה תעשייה? זאת תעשייה, ולכן עושים רגע, אבל הוא איתך. אני לא חושב שרופא מסוים שמתנהג בצורה אתית כזאת או אחרת יכול להכליל על שאר הרופאים. אבל עושים פי 5 בארץ אמניוצינטזיס, למה? כי חלק בדיוק מהאינדיקציה באותה זה רצון סיבה שעושים האישה. ניתוח כיס מרה פי 4, זה כמו שעושים בדיוק ניתוח באותה קיסרי צורה לבקשת שעושים היולדת. ניתוחים אחרים פי 5. אבל כי זה לא הוויכוח. זו אחת הבעיות. אני חושבת שהשאלה של להכניס הון בעניין הזה- ורפואה היא שאלה בעייתית נורא, ואני רוצה לתת לך להמשיך. אני רוצה אוקיי, בנקודה הזאת לומר שאתה- משהו בעניין של רצונה של האישה. שזה אני חושב שרצונה של האישה במדינת ישראל מושפע מהמון דברים שהם לא רפואיים. בחלקם זה חוק העדר. באות מטופלות ואומרות, כל החברות שלי עשו דיקור מי שפיר, והן אומרות לי, את מטורפת אם את לא עושה דיקור מי שפיר. וכשאני מסביר לה שאין לה אינדיקציה רפואית לעשות, היא אומרת, אני לא אוכל לחזור הביתה ולהיות בסביבה שלי אם אני לא אעשה דיקור. באותה מידה היא יכולה לבוא ולומר לי גם, הרופא שלי אמר לי שאני מעל גיל 35, ולכן אני צריכה באופן אוטומטי לעשות דיקור מי שפיר. זאת סוג של אותו מיתוס שאמרתי קודם, ושהוא נפוץ גם באוכלוסיית הרופאים, וזה גם נובע מזה שהרגולטור, זאת אומרת משרד הבריאות, לא קובע עמדה חד משמעית בעניין הזה. מוציא משרד הבריאות ההנחיה בשנת 2007,
שאומרת שמן הראוי להתייחס לבדיקות הסקר ולא לגיל האישה בלבד, אבל הוא כותב מן הראוי, א', הוא לא אומר צריך, וב', הוא לא מוריד את המימון האוטומטי שהוא נותן לכל אישה בת 35. מכאן האוכלוסייה מבינה שאם משרד הבריאות משלם, אז צריך. ומדוע האיגוד שלכם לגינקולוגיה ומיילדות לא יבדוק את הרופאים שמבצעים פעולות חריגות שאין להם צידוק רפואי, ויבואו ויגידו, אדוני, הנה כרטיס אדום, כרטיס צהוב, עוד כרטיס צהוב, בסוף זה אדום. קיבלת תשובה פה, רצונה של האישה. רצונה של האישה זה יופי, אבל אתה יודע, אצלנו בתחום שלי, גם רצונה של האישה צריך להיחסם. גם רצונו של גבר צריך להיחסם. אתה יודע שיש עלייה באחוז ניתוחים קיסריים מרצונה של היולדת בעשור האחרון. זה עלה מאחוזים אפסיים לכמעט 15% מכלל הניתוחים הקיסריים שמבוצעים על רצון האישה. מפני שאנחנו יודעים שניתוחים קיסריים הם ניתוחים פשוטים, ככה מחדירים לציבור. אין שום ניתוח שהוא פשוט. רגע, אני יודע. אני רק אומר מה הציבור אומר. הוא יודע שהניתוח הוא פשוט, הניתוח הוא נקי, אני שמעתי את זה לא פעם, נשים שאומרות, זה יותר נקי, זה שומר עליי. כל הדברים האלה הם מיתוסים שמופיעים גם באינטרנט ובשיחות סלון, והם בכלל, אין להם שום ביסוס. ניתוח קיסרי הוא ניתוח לכל דבר ועניין, זה ניתוח של פתיחת בטן עם כל הסיבוכים שיכולים להיות. אני רוצה לעשות כאן איזשהו סיכום של הדיון, כי אנחנו יכולים להמשיך ככה עוד שעות. אני בוודאי. בתור הנציגות הנשית היחידה בפאנל, להגיד משהו לגבי בחירה נשית, שערכה של הבחירה הנשית עולה כשיש עוד אופציות, ונושא אחד שאנחנו לא הספקנו לדבר עליו, זה אופציה נוספת שנמצאת בפיתוח. אכן. דרך בדיקת דם לנושא של מי שפיר, אז אני ממליצה לצופים בבית ולקהל לבדוק את זה באינטרנט. ותודה רבה לכולכם, אנחנו ממשיכים. תודה. בחירת מין הילוד עוד לפני הכניסה להיריון היא אחד הנושאים השנויים במחלוקת בקרב הציבור וגם בקרב הרופאים כאן בפאנל. דוקטור עזריה, אתה מתנגד. למה ומדוע? ברור. טוב, תקשיבו, ככה. אמנם אני מתעסק עם שינויים בטבע האדם, אבל בגלל שאני תמיד טוען שאני לא משנה, אלא אני יכול לשפר, לא נראה לי הגיוני, או לצערי אני מאמין שעם השנים אני אהפוך לדעת מיעוט וזה מה שיקרה, אבל לא נראה לי הגיוני להתעסק עד כדי כך בנושא של קביעת מין הילוד. וואלה, עוד מעט אני אבוא ויהיה לי קטלוג ואני אצטרך לבחור. אני רוצה אותו בגובה 1.90 מטר, לוחם, גבוה, בלונדיני, עיניים כחולות. זה רק עניין של 10 שנים. לדעתי זה יקרה בקרוב, ויופי, ואני פשוט אעשה לי הזמנה של ילד, כמו באחד מהמזנוני האוכל. לא נראה לי הגיוני, לא נראה לי טוב, נראה לי קצת, אני בטוח שיש סיפורים אחרים שמצדיקים את הבחירה. אין לי ספק בזה, אבל באופן גורף, אני חושב שאנחנו לא צריכים להתנתק עד כדי כך מהטבע. והטבע צריך להמשיך ולנסות להשפיע על בן אדם, עלינו כיצורים חיים, לתת לקבוע כל מיני דברים אחרת, אנחנו נהפוך לדעתי לחברה שהיא מאוד לא מעניינת. יותר מעניין לי לראות אנשים שונים ומשונים בגובה, בצורה, זכרים ונקבות, וזה לא משנה מה, העיקר שיהיה הבדל. וההבדל יוצר את האחר, והאחר יוצר את העניין. וללכת היום את יודעת מה, אפילו לדעת מראש איזה ילד הולך להיוולד לי בבדיקות של האולטרסאונד. לאשתי ולי היה אפילו איזשהו, את יודעת, איזשהו ויכוח קטן. כדאי לנו לדעת את המין, לא כדאי לדעת את המין. למה לא לחכות לרגע הגורלי ואז, וואלה, נולד לי בן. אני באופן אישי ידעתי מההתחלה שתהיה לי בת, אז לא הייתי צריכה את הבדיקות. אז זהו, ולי בן ועוד בן. ובסוף בת. איזה כיף. איזה מזל. דוקטור גבע, אתה בעד? בוודאי. אני לא אכנס כאן לאלמנטים הפילוסופיים, המוסריים של הנושא הזה, כי אני כרופא פוריות יכול לייצג את הצד המקצועי. היום תהליך של הפריה חוץ גופית, בואו נגיד בכלל מה זה בחירת מין ילוד. אנחנו צריכים תהליך של עצמו, נקבע באמצעות טכנולוגיה של הפריה חוץ גופית. אנחנו לוקחים ביופסיה מעובר במצב של 3 ימים, שיש לו 8 תאים, עושים אבחון גנטי טרום השרשתי, מקבלים תוך 24 שעות תשובה, ואת העובר ממין זכר או נקבה יכול להכניס לרחם. טיעונים, קודם כל את העובר הזה אנחנו גם בודקים. אז אם מדובר באישה מבוגרת בת 38, 7, 40,
אני כבר אדע שאין לה תסמונת דאון, אז היא לא תצטרך לעבור מי שפיר ואחר כך הפלה. דבר נוסף, הטכנולוגיה של הפריה חוץ גופית היום היא מאוד פשוטה, היא מאוד זמינה. הניסיון שלנו הוא מסוף שנות ה-80. שיעור הסיבוכים הוא מאוד נדיר, 1 ל-300 עד 500,000 מקרים, כך שצריך לקחת את זה בחשבון. דבר נוסף, מה עם כל האנשים שעוברים הפסקת הריון? אני סך הכל בטכנולוגיה הזאת כבר עושה אותה כ6 שנים, בחירת מין היילוד, ומגיעים אליי לא מעט זוגות שיש להם 3 או 4 בנים או בנות, אחרי הפסקות הריון, לפעמים 1, 2 ו-3 בשבוע 12-14, שהם כבר ראו מה מין העובר. מה עם הסיבוכים שלהם, הגופניים, הנפשיים של זוג כזה? דבר נוסף, למה לקחת, אם יש לי את האופציה כאן, לנסוע לארצות הברית, או כמו שאני עושה את זה בקייב באוקראינה, למה אנשים צריכים לשלם במיטב כספם, והטכנולוגיה שמצויה לי פה מתחת ליד, לא להשתמש בה? אז אני חושב שכמו כל דבר בחיים, כל דבר צריך להיות במידה. זאת אומרת, אי אפשר לקחת את זה מקיצוניות אחת לקיצוניות שנייה, ולהגיד שהשיטה אסורה. למה? מטעמים דתיים, פילוסופיים, מוסריים, כלכליים אולי. אני חושב שצריכים להיות קריטריונים, לא כמו שמשרד הבריאות קבע שמ4 זוגות, זאת אומרת, מ4 ילדים ומעלה, ניתן לעשות בחירת מין ילוד. לוועדה עד היום ניגשו מעל 300 מקרים, ואושרו פחות מ6 מקרים. אז זה נותן איזשהו איזון על מה שקורה בוועדות האלה. כך שצריכים להיות קריטריונים יותר חופשיים, אבל בסופו של דבר, זכותו של אדם, אם הוא רוצה ילד אחרי שיש לו 2 או 3 בנות, והוא רוצה בן, לאפשר לו את הבחירה הזאת. כי אם הוא לא יעשה את זה בארץ, הוא יעשה את זה בחו"ל. אתה לוקח את זכות הבחירה עד הסוף. זה לא גרנטד וזה לא וטו, אבל כל מקרה צריך לגופו אז של עניין. במקרה הזה, יצירה אומנותית כמו המערכון אבו אל-בנאת לא היה קורה בארץ. אין. מחקרים... מה הוא היה עושה, שייקה אופיר? יותר חשוב מזה, מחקרים דמוגרפיים הוכיחו בשאלונים שפנו לזוגות, האם היית בוחר זכר או נקבה, הוכיחו שלא יהיה שינוי דמוגרפי אפילו ב1%, ברגע שתפתח את זה לחלוטין. אבל אף אחד לא ילך, וגם אם תפתח את זה, לא כל אחד יבחר מההיריון הראשון ועד ההיריון האחרון. ברור שיהיו את אותם זוגות שירצו את התהליך הזה. לאותם זוגות שירצו ויעמדו בקריטריון הייתי מאפשר. ומה הקריטריונים? תשב ועדה של גינקולוגים, פילוסופים, עורכי דין, משפטנים, ויקבעו מה הקריטריונים. אבל לא לקחת את זה בצורה קיצונית לכאן ולכאן. דוקטור דיין, אתה אומר לא נפסק. רגע, הוא חימם מנוע. הוא חימם מנוע, אני כבר שמעתי את זה פה. הוא רואה את הביל. לא, האמת שדווקא המנוע התקבע ברגע ששמעתי את הדוקטור. אני אין לי מה להגיד, אותך. תודה. הטיעונים שלו הם במקום, מעבר לזה אנחנו לא יכולים להילחם בטכנולוגיה. זה כמו שהיום, אני אגיד לך, ממחר אין אוטו, כי זה מזהם אוויר, תחזרי לנסוע. את יכולה גם וגם. זאת אומרת, הדרך שבה הוא אמר היא נכונה לטעמי. זאת אומרת, לקבוע איזה שהם קריטריונים, לעשות איזושהי ועדה חד פעמית, זה במדינת ישראל ייקח 10 שנים עד שזה יקרה. אבל תהיה איזה ועדה, יקבעו קריטריונים, הדתיים בוודאי יתנגדו ויהיה בלגן שלם. ואז גם לא יישמו אותה, לא יישמו, אבל מספיק אין כסף ברירה, ליישם. אי אפשר להילחם בטכנולוגיה. נוצר מצב לא נורמלי שאנשים נוסעים לחו"ל כדי לעשות את זה. זה ייקח עוד שנה, זה ייקח עוד שנתיים, אין לי ספק שזאת הטכניקה. יקבעו אולי קריטריונים אלה ואחרים, אני לא רוצה להיכנס לזה, ואני בפירוש חושב שאני בעד זה. אז אם זאת המגמה, אתה אומר לפחות להנגיש אותה. בטח. דוקטור דיין, איפה אתה עומד? קרוב לוודאי שיש לנו, יש תמימות דעים, מכיוון שכל עוד שאינו מדובר בפגיעה או בסכנה בעובר או באמא, כל עוד שלא מדובר בהוצאות נוספות על הקופה הציבורית, מדוע לא? כמובן, עם קריטריונים מסוימים שיצטרכו להיקבע, כמו בהפלות וכו' וכו', ויחד עם זה, בכל זאת, אני די מסכים עם אלי, אי אפשר לעצור את הרכבת. כלומר, הטכנולוגיה מתקדמת, אבל הכל עם טעם והכל פשוט עם רגש, וקרוב לוודאי שלא יהיה מנוס מוועדות. מקרים כמו משפחות שבהם יש 6 בנים ומעוניינים בבת, הייתי אומר כמעט בכל מחיר. מדוע לא לשקול בחיוב פנייה כזו? אני אשאל אותך שאלה תיאורטית. מדינה שיש לה את הטכנולוגיה, אחרי מלחמה, אתה יודע, בחורים נהרגים,
אוקיי, אז עכשיו בואו ניישם את הטכנולוגיה קצת באופן יותר ליברלי. זוגות יקרים, תקבלו בונוס אם תביאו זכרים, כי חסר לנו באוכלוסייה. זה נשמע לך משהו שהוא לא סביר שיקרה? למה? קרו מקרים, אבל לא כאלה. תראה, קוראים דברים יותר ארזרים. תראה, בסין לא מרשים יותר מאשר ילד אחד, ועכשיו הם מתחרטים. בדיוק, קוראים דברים עוד יותר ארזרים. זה לא רק... סליחה שנייה, אלי. זה רק שלא בוחרים, או לא נותנים לך לבחור אם זה בן או בת, גם עוצרים אותך. זה כבר קורה, אז אתה מדבר על עתיד. אני פוחד מהדברים האלה, אני אומר לך את האמת. אני דואג שהילדים שלי ייוולדו לתוך תקופה שהיכולת שלהם לבחור. אבל זאת דאגה כללית, רון. זאת דאגה כללית. מאוד. דוקטור, אם אתה דואג עד כדי כך, בדיוק. יש לך כל כך הרבה דברים. אני צריך לבוא אליך לתרופות הרגעה קצת. אני חוזר, אתה לא יכול לעצור את הרכבת, אבל הכל בטעם, באתיקה ובמקרה לגופו של עניין. ואנחנו שוב חוזרים לנושא האתיקה, שעולה כאן כל הזמן. כן, ולא יעזור, נצטרך להעלות את זה באחד הנושאים. אני חושבת שאי אפשר בלי, כשאנחנו מדברים על רפואה. וזה חשוב. שום דבר לא כתוב. שום דבר לא כתוב, זה פה הכל עובד באמוציות ותחושות ודברים שהם לא לגמרי ברורים. ולכן. טוב, תודה רבה. הנושא הזה יישאר מאוד מאוד טעון רגשית, ואני חושבת שאחד הדברים שכן הגענו לאיזושהי תמימות דעים זה לגבי ההתקדמות של הטכנולוגיה כאן. וכמובן שזה מעלה את השאלה האם בכלל ניתן לעצור אותה. המון המון דעות והמון מחשבות. בהחלט. ומכאן אנחנו עוברים למיתוסים. ועכשיו הגיע הזמן לנפץ כמה מיתוסים. הריון הוא אחד הנושאים הפוריים ביותר לגיבוש תפיסות מאוד מוצקות, אם כי לפעמים שגויות בתכלית. אנחנו עכשיו מנפצים מיתוסים במשפט אחד. דוקטור גבע. יאללה. תמיד באים אליי נשים לפני ההיריון ואומרת לי, דוקטור, אני צריכה לנקות את הגוף מהגלולות. אני אומר להם, לא, קחו סבון, קחו מים, תנקו את הגוף. דוקטור דיין, תודה. דוקטור דיין. אז בדיוק באותה אנלוגיה יש לי איזה שני מיתוסים. אחד זה שנאמר, אין סיבה לעשות דיאטה לפני שנכנסים להיריון, בין כה וכה בהיריון עולים במשקל, אז זה טעות. ומיתוס נוסף זה שיש, כמו שאמרתי, הריון זה לא מחלה, לכן כן אפשר במומלץ ורצוי לעשות פעילות גופנית במהלך ההיריון. ולא לשבת עם רתיעה כזאת, וואח. נכון. דוקטור עזריה. כן. אוקיי, מה אני אשבור? אני אשבור את הנושא של סימני מתיחה. כן. האם יש לי מה לעשות כדי להימנע מסימני מתיחה? והאם יש טיפול בסימני מתיחה? דוקטור, תצילי את הסימנים. אז אין, לא יהיה, כנראה, בינתיים אנחנו לא יודעים על שום שיטה ושום דרך ושום טכנולוגיה ושום טכניקה, למעט גנטיקה טובה. ויש צורך לחכות עד אחרי ההיריון? ההריונות. עד ההריונות, כן. בשביל ניתוח פלסטי? עד שסיימנו את כולם? תלוי איזה ניתוח, תלוי מה. אבל לא, השאלה היא לא. תעשו כמה שיותר מהר. ילדים. דוקטור דן. תראה, דבר פשוט, אני כל הזמן מחזיר אתכם לשיניים, זה דבר שהוא כביכול שולי בכל התחום שלנו. לא נכון, הרבה מטופלות באות, דוקטור, בהיריון הראשון איבדתי את השן הזו, בהיריון השני איבדתי את השן, בכל פעם, כל הריון איבדתי שן. קודם כל, לא קיים, הדבר הזה לא קיים, ההיריון הוא לא משפיע לרע על השיניים, הוא משפיע לרע על החניכם במידה וקיימת מחלה, אבל הדבר הזה הוא לא נכון, אם מטפלים נכון ומתכננים נכון, הכל עובר בשלום. תודה רבה לכולכם, יצאתי מועצמת ומלאת ידע. אחרי הפרסומות, פינת הידען הקטן נשמע מיונתן בן השבע, המתוק והחכם על הריונות בממלכת בעלי החיים. מחכים לכם בקוצר רוח, וכבר חוזרים. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פינת הידען הקטן, שלום ליונתן טורנר. בן 11. בן 11, מודיעה לעם ולאומה, לא בן 7 אלא בן 11. מה העניינים? בסדר. אתה הולך לספר לנו היום דברים מדהימים על הריונות אצל בעלי חיים. כן. אוקיי, שאלה ראשונה ליונתן, דוקטור דן. כן, בוא נתחיל. מה, יונתן, בוקר טוב קודם כל, מה חיית היבשה
שאצלה ההיריון הוא ארוך ביותר. בעצם חיית היבשה שזה ההיריון הארוך יותר הוא בעצם הפיל, היונק היבשתי הכי גדול. ההיריון נמשך כ-20 עד 22 חודשים. אוקיי. פי 2 אישה רגילה. כן. בוא נגיד שזה פי 2 מהיריון של אישה רגילה. נכון. לאדם. התינוק נולד כ-120 קילוגרם, וזה כמו להוליד לוחם סומו. שלא תגמור לי בסוף מהנטז מכונות. יואל גבע, לא מתפשרים. ביואל גבע לא מתפשרים. לא על חומרי לימוד, לא על היחס האישי, ובעיקר לא על המורים. רוצים לדעת למה? ייכנסו. וזה כמו להוליד לוחם סומו. רק המחשבה מכאיבה לי. דרך אור קטן. זה לא קל. לא, גם כמה הוא אוכל כל יום? הגור או הפיל? בעצם כמות חלב שצורכת פיל תינוק זה כ-12 ליטרים של חלב. ליום. זה המון. שזה מספיק בערך למשפחה לחודש, של... משפחה ברוכת ילדים. רגע, והפילה מניקה את הפלפילון? לא יודע כן, ליצור? הוא יונק. הוא יונק, וכמה זמן? אתה יודע? עד גיל 5 או 6. וואי. ויונתן, למי יש את ההיריון הזה הכי קצר? ההיריון הכי קצר הוא בעצם של האוגרים והעכברים, שבגלל תוחלת החיים הקצרה שיש להם, אז ההיריון שלהם נמשך כ-16 עד 20 יום בערך. איזה יעילות. זה יפה מאוד. צ'יק צ'ק זה הולך. והם גם בוחרים את מין היילוד? בשביל זה הם יעילים כחיות מעבדה. אוקיי, ומה לגבי הקנגרו? מה ההבדל בין הקנגרו לחיות אחרות? בעצם הקנגרו, ההיריון שלו הולך קצת שונה. למה? קודם כל, ההיריון של הקנגרו נמשך כחודש, ואחרי שהעובר נולד, הוא בעצם ממשיך לגדול בתוך הכיס שלו ויונק בתוך הכיס של האמא. בערך בגיל 6 חודשים, הגור יכול לצאת מהכיס לזמן קצר, ואז לחזור שוב לכיס של אמא שלו. בקיצור, סימני מתיחה לקנגרו אין. ואנחנו דיברנו רק על היונקים. מה ההבדל ברבייה בבעלי חיים משפחות אחרות, נניח העופות והזוחלים? בעצם הכל תלוי בתוחלת החיים שלהם, כמה זמן הם חיים, איזה סוג חיות הם. נגיד עופות. ההיריון של העופות הולך. העופות מלדות הביצה, מטילות ביצה, ואז ההיריון בעצם נמשך מחוץ לגוף שלהם. מחוץ לרחם. חוץ לרחם. מחוץ לרחם. חרקים וכאלה, זה בעצם כאלה משריצים את התינוקות שלהם החוצה. הבנתי. יונתן, אתה מקסים וחכם ומעורר השראה. ומה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? וטרינר. לא החלטתי. עוד לא החלטת. עוד לא החלטת. יש לך זמן. בטוח שלח רופא. זהו, הגענו לסוף התוכנית. תודה לכם בפאנל הרופאים שלנו, דוקטור אלי גבע, דוקטור ברנר דהן, דוקטור רון עזריה, דוקטור יוסף דיין. תודה לכם כאן באולפן, תודה לצופים שלנו בבית. אנחנו רופאים בעם, נהיה כאן שוב בשבוע הבא. בינתיים, אנחנו מזמינים אתכם ליצור איתנו קשר ולשאול שאלות באמצעות דף הפייסבוק שלנו. ועד הפעם הבאה שתהיה לכולנו שבוע נפלא ומאוד מאוד בריא והרבה כיף. תודה ולהתראות.